גולן, מה נשמע? היי שליט, מעולה. אז אנחנו ישר נצלול לתוך הרעיון, כי אין לנו הרבה זמן. אז אני רגע אציג אותך. גולן שלחוב, נכון? ככה קוראים לזה? גולן שלחוב, מקיסריה. אה, עבדת בהייטק, ובמקביל ניהלת רשת גני ילדים. היום אתה מנהל והבעלים של גן מוזיקלי בנתניה. במקביל אתה מנהל מחלקה בחברה שמייצרת מצנחים, ובין לבין אתה גם מדריך צניחה. חוץ מזה, שאתה גם משקיע בנדל"ן, ואתה אבא לחמישה ילדים, ובנוסף לכל זה, אם זה לא מספיק, אז אתה גם מתנדב באיחוד הצלה כבר 12 שנים, ומדריך קורסי עזרה ראשונה. אז קודם כל תסביר לי כמה שעות יש ביממה שלך, ואיך אתה מספיק את הכל. אני קם שעה קודם. יש לי את אותם 24 שעות כמו שיש לכולם. פשוט דברים שאוהבים, אז נותנים לזה את כל האנרגיות, וכיף. אני אפילו לא חשבתי על הרשימה הזאת, באמת נשמע הרבה. אבל מחלקים את היום, מחלקים את השבוע. הדרכת צניחה קורית בסופי שבוע, עבודה בגן זה באמצע השבוע, גם עבודה בחברת אפקו שמייצרים מצנחים, אז גם כן זה באמצע השבוע, אז זה בסדר, אנחנו מחלקים את היום בין לבין. איחוד הצלה, את יודעת, זה 24/7, זה פוגש אותך בכל מקום, גם בעבודה, גם בסופי שבוע, בכל מקום. אז זה חלק מהחיים כבר, זה לא איזה משהו שהוא בנוסף, זה לא משרה, זה חלק מהעניין. כן, כן, 5 ילדים, כן, נכון, מדויק. אז אנחנו תכף נשמע קצת סיפורים מההתנדבות שלך, אבל לפני זה יש לי כמה דברים שממש מסקרנים אותי. קודם כל, זמן לבלות נשאר לך? מה אתה עושה כשיש לך זמן פנוי, אם בכלל? כן, נשאר לי זמן לבלות. בכל זאת, יש לנו את הסופי שבוע, וכשיש לי זמן פנוי זה מאוד מאוד נדיר שזה קורה, אבל אני מדליק טלוויזיה. טלוויזיה אצלי כמעט לא עובדת. אני לא מחובר לשום רשת או משהו, אבל אני תופס איזושהי סדרה ורואה אותה, וזה באמת, זה לעיתים, זה קורה ממש לעיתים נדירות. אני מאוד מאוד לא מעודכן ולא יודע מה קורה ברגיל, אבל לפעמים יוצא לי לראות חדשות בסוף השבוע של יום ראשון. לפעמים אני עושה דברים כאלה, אבל אבל כאילו, כאילו את כל התחביבים שלך, אתה בעצם, אתה גולש, ואתה עושה, כאילו, אתה עושה מלא דברים מעבר לעבודה שלך. אז מה אז, התחביבים שלך? אז למזלי, הצניחה, שזה התחביב המרכזי שלי, הפכתי אותה לחצי מקצוע, זאת אומרת, היום אני גם מדריך צניחה, אני לוקח איתי אנשים וצונח איתם, שזה הדבר הכי מדהים בעולם. אמ, עד שזה הגיע, עד שהתחלתי להדריך, אז כל הזמן הייתי בעצם לבד, זאת אומרת, אני קופץ עם עוד אנשים, וזה נורא נחמד, אבל ברגע שפותחים את המצנח, כל אחד לדרכו, והיום אני לא לבד, יש איתי תמיד עוד נוסע, שאפשר לדבר איתו על הנוף ועל החיים ועל דברים, ככה בזמן שאנחנו גולשים כלפי מטה, שזאת זו חוויה שאני מאוד מאוד אוהב אותה. זה התחביב המרכזי שלי. אני גם שט, אני עושה עוד דברים, אבל שוב פעם, סופי שבוע. אנחנו תופסים איזה סוף שבוע, אה, פעם בכמה שבועות, ו, וזה מוקדש לתחביב הבא. אבל רוב הזמן שלי זה בצניחה, כן, זה התחביב המרכזי, צניחה ומצנחי רכיפה, שזה שאני מתעסק עם זה, אז כן. מטורף, יום יבוא ואני אבוא אליך לצנוח. אהבה. כן. אז תראה, מדריך צניחה, אני מבינה, אני כאילו מתחברת לזה, מצליחה להבין. הייטק, אני מבינה, אבל מה הקשר שלך לגני ילדים? בגיל 14 בערך, פחות או יותר, כן. כיתה ט'-י', אמא שלי פתחה גן ילדים בחולון. והייתה צריכה מישהו שידע לבנות את הדברים, להרכיב את הדברים, לתלות, מדפים, כל מיני דברים כאלה. ואני נכנסתי לעזור לה, והייתי עובד שם ממש משרה מלאה, כאיש תחזוקה בגן. וזה נמשך לכל אורך השנים. עכשיו, כשאני הגעתי לגיל בגרות כבר של עבודה, אז כמובן בחרתי את התחום של הייטק, כי זה מה שמעניין אותי. אני מהנדס אלקטרוניקה, זה התחום שאהבתי, אבל הגנים תמיד נשאר. בת הזוג שלי שבחרתי אותה, אמרתי לה בשום פנים ואופן, אני לא רוצה מישהי שמתעסקת עם חינוך, ובכלל מהתחום הזה, כי שבעתי מזה מספיק בילדות.
ויצא שלימים, בסופו של דבר, גם היא נכנסה לעסק, וביחד הקמנו רשת של גני ילדים. והיום אני מנהל איזשהו סניף קטן עם שלושה וחצי גנים, וזהו, זה נשאר. הייטק זה מקצוע, זה עבודה שמאוד מאוד סוחטת, לוקחת המון אנרגיות מבן אדם, ומאוד שמחתי שככה לקראת 50 פלוס יכולתי לעזוב קצת את ההיסטריה של ההייטק ולעבור להיסטריה שקורית בגן. אז היום אני עם גנים, והיום אני מנהל את הגנים שלי, הם גנים מוזיקליים, זה תענוג גדול גם להיות עם הילדים וגם גם לקפוץ ממטוסים, זה מסתדר מצוין ביחד. אני לא היחיד שעושה את זה, דרך אגב. יש לי עוד 3 חברים שמנהלי גני ילדים וגם כן מדריכי צניחה. אולי יש איזשהו קשר קוסמי בין הדברים. מעניין. תגיד לי, מה זה גן מוזיקלי? אז בגן שלנו הדגשנו את נושא המוזיקה. זאת אומרת שקודם כל יש לנו הרבה חוגים שהם קשורים במוזיקה, והנהגנו נהלים ותהליכים שהם סביב מוזיקה. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לפתור איזושהי מחלוקת, או אם אנחנו רוצים לפתור איזושהי מצוקה, אז אנחנו מערבים בזה מוזיקה ושירה, ותמיד שירה ומוזיקה וריקודים זה דברים שמקשרים בין ילדים. לא יהיה מצב שנכנסים אל הגן שלי ולא תשמעי מוזיקה מאחת הקבוצות או משהו שקורה שהוא סביב מוזיקה. אם זה דרך הרמקולים בלוטוס של היום או רמקולים שהתקנתי לפני 30 שנה בקירות, אבל או דרך שירה שעושים אותה כל הזמן. בחצר תמיד זה סביב מוזיקה, אין מין מצב כזה של שקט. עכשיו זה כל הסגנונות וכל כל המקצבים שיש, זאת אומרת ממוזיקה קלאסית ועד מוזיקה מזרחית, הכל נמצא בגן, הילדים לומדים את הכל, מכירים את הכל, מביאים את זה הביתה. זאת אומרת, אם בגן מסוים לומדים, גנים רגילים לומדים שיר, איזשהו שיר מסוים במשך שבוע, אצלנו זה הכל סביב מוזיקה. מגיעה מישהי שמלמדת אותם גם על כלים, כל מיני כלים מיוחדים, דווקא לא כלים סטנדרטיים שקיימים, גם כלים רגילים וגם כלים מיוחדים. זה, זה העניין. כל דבר אצלנו סביב, יש כלי נגינה בכל מקום, יש תווים בכל מקום, מדברים על זה במונחים, אז כן, זה העניין. מדהים, אז בעצם הגננות חייבות להיות מומחיות למוזיקה. חייבות להיות לא זייפניות, כן. חייבות להיות עם גישה למוזיקה, וכן, ולדעת לשיר ולהכיר ולהבין, כן. אין כבר יפה. רגילות. נשמע לי חוויה להיות גננת בגן כזה, וגם להיות ילד בגן כזה, זה נשמע לי מדהים. אבל כמו שתיארנו כבר, הלו"ז שלך הוא מאוד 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 עמוס. זאת אומרת, אתה עושה מלא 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 דברים, והכל במקביל. מה גרם לך להכניס ללו"ז הצפוף גם ככה, גם התנדבות באיחוד הצלה? אוקיי, אז זה קשור לעניין. אם אנחנו מחברים את זה כרונולוגית, זה ממש קשור לאיך שאנחנו מחברים בין גני ילדים לבין הייטק. בשנת 2012 בערך הרגשתי שזהו, זה כבר הגיע לי עד כאן ההייטק, ואני רוצה קצת לצאת, ופרשתי מההייטק והתחלתי לעבוד בגן עם יעל, שהייתה אז אשתי, ועבדנו ביחד בגן, וזו הייתה תקופה של, זה לא פול טיים ג'וב, לא הייתי חייב להיות כל הזמן בגן, היה לי המון זמן פנוי, גם נולד לי הילד החמישי, ואני החלטתי שאני לוקח חופשת לידה ואני איתו, וגידלתי אותו עד גיל חצי שנה, אני הייתי המטפלת שלו, יעל חזרה לעבוד בגן ואני הייתי איתו, ומתוך זה אמרתי, אוקיי, בסדר, יש לי המון זמן פנוי עכשיו, כי אני כבר לא בהייטק של ה-24 שעות ביממה עבודה, ואז פרסמו אצלנו ביישוב שמחפשים אנשים שרוצים ללמוד להיות חופשיים. אמרתי, וואי, זה דבר נהדר, זה אחלה דבר. באותו זמן גם למדתי, עשיתי את הקורס צניחה הראשון שלי, ולמדתי להיות צנחן ואחרי זה מדריך. זה היה זמן כזה שיכולתי להיכנס לאפיקים שלא הכרתי. לא הכרתי את עולם הרפואה בכלל, זאת אומרת, זה היה חדש לחלוטין, זאת אומרת, ידעתי קצת אנטומיה, אבל ממש לא הכרתי את עולם הרפואה, אני הכרתי את עולם ההנדסה, צ'יפים, רכיבים, אלקטרונים, בני אדם, ביולוגיה, פחות. למדתי גם פיזיקה וכימיה, אבל לא למדתי ביולוגיה, אז לא הכרתי בכלל את זה, וזה מאוד מאוד אהבתי את זה, מאוד מאוד התלהבתי מהמכונות האלה, מבני אדם שזאת מכונה אחרת, ואפילו אמרתי לעצמי שחבל שהלכתי ללמוד הנדסה ולא רפואה בשלבים האלה, זה היה נשמע סופר מעניין, וזהו, ונתפסתי לזה.
באותו זמן גם התנדבתי במשטרת התנועה והתנדבתי גם במשמר הגבול, כי היה לי זמן, ולמה לא, אם יש לי זמן, אני יכול לתת אותו, אז בשמחה, באהבה. היום נשארתי באיחוד הצלה, גם התחלתי להדריך, אז זה גם כן, זה ממש הפך להיות סוג של עבודה, שאני מדריך קורסים, אז אמרתי, אוקיי, אני לא אוותר על איחוד הצלה בגלל שאין לי זמן, אז זה נשאר. איחוד הצלה מאפשר לנו להיות מתנדבים ולעזור, גם כשאנחנו מאוד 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 עמוסים. זה לא תירוץ לא להתנדב באיחוד הצלה, העומס. כי עכשיו אני יושב איתך, האפליקציה יכולה לצלצל, ואני צריך לקפוץ להציל את השכן שלי, זה שלוב לנו בתוך החיים, זה לא שאנחנו צריכים משהו מיוחד בשביל זה, או להיערך לזה באופן מיוחד, זה נמצא סביבנו, התיק באוטו, הדפיברילטור באוטו, תיק החובש שאני מדבר. היום יש לנו גם קסדה ואפוד קרמי, יושבים באוטו, מחכים, חס וחלילה יש אירוע, אנחנו יכולים לצאת, לא משנה מה אנחנו עושים. וזה מה שיפה באיחוד הצלה, שזה לא לתת עכשיו משמרת של 8 שעות, זה אנחנו באיחוד הצלה בזמן שאנחנו בחיים הרגילים שלנו. אז כן, אז בסופו של דבר, והכל ישתלב ביחד. יפה. אה, לכל חובש יש את המקרה שהוא הכי גאה בו, שבו הוא היה הכי אפקטיבי ומועיל. ספר לי על מקרה כזה שלך. זהו, חשבתי על זה, אבל אני לא חושב שאני יכול לציין משהו מאוד מאוד ספציפי. יש איזשהו מקרה שלא קרה לי כחובש כשאנחנו משלמים את ההכשרה שלנו, את הקורס, יש לנו תקופה של סוג של השתלמות, שאנחנו בתור חובשים משתלמים, אנחנו נמצאים צמודים לחובשים מנוסים, אז בתקופה הזאת אנחנו צריכים להגיע לכמה שיותר מקרים ולהתנסות, ואני עשיתי תורנויות אמבולנס בתל אביב. ובגלל שהקורס ככה ישב לנו מאוד מאוד טוב בראש, כל התיאוריה וכל המדדים וכל הסימפטומים ישבו לי מאוד מאוד טוב בראש. אנחנו מגיעים לאירוע של מקרה של בן אדם מבוגר בבניין רב קומות ברמת גן, אנחנו מגיעים לדירה, ואני לפי מה שלמדתי בקורס, הבן אדם נמצא ב-MI, כאילו באירוע לבבי, וצריך לטוס איתו למיון, לצנתר או לעשות משהו. והחובשים שם, והחובשים גם הם כבר חובשים מאוד מאוד מנוסים, הם היו מאוד מאוד שאננים על העניין הזה, ואני הייתי נורא בלחץ, כאילו התחלתי להיעזר ברוב לחץ, אמרתי להם, חבר'ה, זה מה, בן אדם פה... ו... ובסדר, ואמרו, טוב, כי היה מין דיון כזה, כן ניקח אותו לבית חולים, לא ניקח אותו לבית חולים, ואני כל הזמן רק רציתי, במה אני מבין בתור משתלם? בסוף כן לקחנו אותו לבית חולים, ובן אדם היה באמת ב-MI, והיה צריך ממש מהר לקבל טיפול. ומאוד שמחתי שככה בתור משתלם, שלא באמת חסר ניסיון, בגלל שאני עוד מכיר את התיאוריה, והקורס ישב לי ככה טוב בראש, אז ככה הערתי אותם, את החבר'ה לידי, ולקחו אותו מהר לבית חולים. זה מקרה, כאילו, אבל שוב פעם, אנחנו עושים את זה כל הזמן אנחנו פוגשים אנשים שצריכים את העזרה, ואנחנו עוזרים להם. זה לא תמיד הצלת חיים, זה לא בכל יום חס וחלילה עומד לידינו מישהו שהולך לאבד את חייו, ואנחנו עוזרים המון, גם בהכנה של בן אדם לפני שמפנים אותו, וגם בכלל במין הרגעת המצב. איך לימד אותנו אחד הרופאים אחד מהטיפולים הטובים ביותר למקרים של אירועים לבביים זה קודם כל להרגיע. ברגע שמרגיעים, אז הכל עובד קצת יותר לאט ויותר רגוע, אז כבר הלחץ על אותו אוטם יורד. אז זה תפקיד מאוד מאוד, כאילו זה חלק מאוד מאוד גדול בתפקיד שלנו, שאנחנו עושים את זה כמעט בכל אירוע. אתמול בערב היה לי אירוע עם תינוק בן 6 ימים, קיבלנו קריאה לחנק למבוגר, אבל בסופו של דבר הדבר שהמבוגר הוא בן 6 ימים, והתינוק היה בסדר גמור, אבל האימא הייתה בהיסטריה, זאת אומרת, רוב הטיפול שלנו היה להרגיע את האימא ולהביא אותה למצב שהיא לא נכנסת היא בעצמה להיפרוונטילציה ולהרגיע אותה ולהראות לה שהכל בסדר, בסוף פונה והכל ברוך השם בסדר, אבל הנוכחות שלנו הייתה כדי להרגיע את המצב, וזה חלק חשוב לדעתי. אוקיי, אז עכשיו, אם יש לנו את הדבר, איפה אנחנו מצטיינים בהם, יש גם תמיד, לכל חובש יש גם את המקרה ההפוך, זה שעשינו פדיחה. וזה משהו ככה שהולך איתנו, ואנחנו לומדים ממנו, וזה משפיע אחר כך על ההתנהלות שלנו. אז מה היה המקרה שלך? משפט מאוד, שאני זוכר אותו טוב טוב מהקורס, קורס החובשים שהיה לפני הרבה שנים, אמר לנו מדריך ממש בשיעור הראשון,
קודם כל, אל תהרגו את המטופלים, זה דבר ראשון. אתם יכולים לעשות הכל, אבל אל תהרגו אותם. וזה ככה ישב לי בראש, האחריות הזאת, יש לנו אחריות מאוד מאוד גדולה, אנחנו הסמכות הרפואית, אנחנו מגיעים לאירוע, אנחנו צריכים קודם כל לא לעשות נזק. ופדיחות זה בעייתי, אז תודה לאל לא הרגתי אף אחד, אבל מה שקרה זה משהו שתמיד אני לוקח גם כדוגמה לקורסים שאני מדריך, תמיד אנחנו מדברים על נושא של סייפטי, של בטיחות, כי כשאנחנו מגיעים לאירוע אנחנו רוצים לעזור, זה תאונת דרכים, עמוד חשמל נפל, ישר אנחנו רצים. לא, תעצור שנייה, תסתכל מה קורה מסביב, תראה שהעמוד חשמל לא מחשמל אותך ואת כל הסביבה, תראה שהרכבים לא מתחילים לעלות באש, תראה שהסביבה שלך בטוחה, ומשננים את זה לנו בראש כל הזמן, וגם אנחנו יודעים מהסניף שלנו שנפגעו אצלנו חבר'ה בכביש החוף בתאונת דרכים בזמן שהם עבדו, דברים קורים. ושוב פעם, בתור חובש מתחיל, כבר הייתי חובש עם כל הציוד, אני גר ליד הים, ובאזור מאי-יוני, רוחות מאוד חזקות וים מאוד מאוד גבוה, גלים מאוד גבוהים, המון מקרי טביעה, כמעט כל שבת איזה 2-3 מקרי טביעה, אז אני בתור חובש ככה רק מתחיל, הכל אצלי ירוק ואני ככה עם המון אנרגיות, מגיע לאירוע אחד הראשונים שלי, מביאים מישהו מתוך הים על חסקה, מניחים אותו על החול, ואני ישר מתחיל לטפל בו. זאת אומרת, מניח את הדיפיברילטור, פורס, מתחיל לשים וזה, ואז מגיע גל של איזה 2 מטר, ולוקח אותי ואותו ואת כל האנשים בסביבה, וגורף אותנו לתוך הים עם כל הציוד ואת כל ו... ואז נדלק לי המנורה הזאת של הסייפטי, שלמדתי כל הזמן סייפטי סייפטי, אם היו מניחים אותו 10-20 מטר פנימה והיינו מטפלים בו ועושים את ההחייאה, אז לא היינו מפסידים שום דבר מבחינתו, אבל היינו מרוויחים את העניין הזה של לא להיתקל בסיטואציה לא בטיחותית הזאת. כמובן שמיד התארגנו, אספנו את הדברים, אף אחד לא נפגע יותר והמשכנו את ההחייאה יותר רחוק, אבל זה הדליק לי את העניין הזה של באמת שנייה, כשאתה מגיע לאירוע, תעצור שנייה, ו... ותסתכל על מה שקורה. אתמול הזכירו לי, היה לנו ערב סניף, ואתמול הזכירו לי באמת על אירוע ששכחתי ממנו לגמרי. קיבלתי קריאה על ירי בבית ראש הממשלה. כמו שאמרת קודם, אני גר בקיסריה, ראש הממשלה המרחק של כמה קילומטרים ממני, ירי בבית ראש הממשלה. לקחתי את זה ממש ממש בהיסטריה, כאילו, אוי ואבוי, ככה, רצח רבין התחיל לחלחל לי בתוך הראש, ולא היה לי הגיוני, כי ברור שיש, בסופו של דבר זה היה מאבטח שפלט כדור, והוא טופל והכל בסדר, אבל גם כן, זה היה מין סיטואציה כזאת של להיכנס למכונית ולנסוע בשיא המהירות, אבל צריך טיפה שנייה, לנשום רגע, למרות שאנחנו חושבים שזה אירוע שהוא מאוד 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 חשוב וקריטי, אנחנו צריכים לעצור שנייה ולקחת את הסייפטי הזה, ואוקיי, ולא לגרום לעוד נזק או לעוד דברים שלא היו מתוכננים. קרה לך, אמרת קודם שהדברים משתלבים, ושאיחוד הצלה משתלב לך גם עם הצניחה, וגם עם ההייטק, וגם עם הגן, כאילו, איכשהו זה משתלב בכל החיים. אז ספר לי איפה זה באמת משתלב, איפה זה באמת פגש אותך, שפתאום הדברים התחברו. אז כמו שאמרתי, איחוד הצלה נמצא 24/7 איתנו, ובגלל שהוא נמצא 24/7, אז ב-24/7 שלנו כל הזמן אנחנו פוגשים את זה. אז קרה לי מקרה בזמן צמיחה, היינו בסוף שבוע, צנחתי עם חניך. אני מדריך אותו, מראה לו, מלמד אותו, והוא מקשיב לי ככה על כל דבר שאני עושה, והכל מאוד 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 חשוב, בחור, בערך קצת יותר צעיר ממני, אבל צנחן חדש, וכל דבר שאני מלמד אותו הוא מקשיב, אחרי זה אנחנו יורדים מהצניחה, תמיד יש סרט וידאו, עושים תחקיר, אני יושב איתו, עושה תחקיר בחדר עריכה, ואז מגיע מישהו, פותח את הדלת ככה בריצה, יש לנו צנחנית שנפצעה. עכשיו אני יודע שהוא פונה אליי, כי אני חובש באיחוד הצלה, כולם יודעים את זה, אז רץ לאוטו, מביא את התיק, ואני רואה שרץ איתי גם כן הבחור הזה, שכרגע החניך שלי, רץ איתי גם כן לאוטו שלו. אז אני חוזר עם תיק חובש, והוא חוזר עם תיק רופא. מסתבר שהבחור, הצנחן החניך שלי, רופא, אז הפכנו תפקידים. עד עכשיו אני הייתי המדריך, ועכשיו הוא הופך להיות הבכיר. תפתח וריד, תכניס זה, תכניס לה...
כאילו טיפלנו באותה צנחנית, היא שברה את שתי הרגליים בנחיתה, טיפלנו בה, אבל כרגע החניך שלי הפך להיות המדריך שלי. זו הייתה סיטואציה הזויה. וזהו, מאז אנחנו חברים טובים, שומרים עדיין על קשר, צומחים ביחד. כשהוא רופא, ובגלל שהוא יודע היום שאני, כאילו, הוא ידע כבר מאז שאני חובש, וזה מעניין אותי, שולח לי תמונות מניתוחים וכל מיני דברים שקשורים ברפואה, והשיח הרפואי הפך להיות השיח בינינו, שיח הצמיחה והשיח הרפואי. אז כן, זה משתלב ביחד. בגני כן, הילדים, רק אני רוצה להגיד איזה מזל היה לצנחנית הזאת, כן, שהיה לה חובש חובש, ורופא ככה רופא, בשניות ממנה. כן, רופא כירורג, כן, למשל, בעולם גני הילדים, היום במיוחד עם חוקי גני הילדים, שהגנים היום מסודרים נורא בצורה מאוד מאוד מסודרת, ואין כזה דבר שצוות לא ידע עזרה ראשונה, אז בשנים קודמות אני עוד הייתי מדריך גם בגנים אחרים, גננות וקולגות שלי, בעצם לא רק קולגות, גם גנים מתחרים שלי, שנמצאים באותה שכונה והם מתחרים איתי על אותו קהל, אני הייתי מדריך את הצוות שלו לעזרה ראשונה. זה הפך להיות מין כזה, ממצב של תחרות למצב של חברות, שבעצם אני כאילו נותן סוג של שירות, של הדרכה, של עזרה ראשונה. כמובן אני עושה את ההדרכות גם להורים בגן, מדי פעם אני אוסף קבוצה של הורים, ועושה להם הדרכה להחייאה לתינוקות וכל מיני דברים שקשורים בילדים. ואת הצוות שלי, שזה גם כן, זה השתלב, זאת אומרת, זה משהו שלימדו אותי לעשות, ואני יכול להשתמש בכלי הזה. במקום העבודה שלי, בחברה שמייצרת מצנחים, אותו דבר, יש חבר'ה מבוגרים, אז גם כן, הם יודעים שהדיפיברילטור איתי, כל בעיה רפואית שיש, ישר מגיעים אליי. אני מאמין שזה כל מתנדב של איחוד הצלה, ברגע שהוא נמצא במקום עבודה ויש שם אנשים מסביב, אז תמיד, אם יש איזשהו משהו שרפואי, אז אותו חובש הופך להיות הסמכות באותו עניין, והוא זה כן, זה משתלב ביחד, אי אפשר שלא. והיה לך גם סיפור עם השכן שלך, שמתחבר להייטק. כן, זה גם כן סיפור הזיה. קיבלתי איזשהו אירוע, אני לא רוצה לפרט כי זה עניין של סודיות רפואית, קיבלתי איזשהו אירוע ואני מגיע לבית, בית בקיסריה מאוד מאוד מפואר, אה, וככה, ולא ידעתי את הפרטים, זאת אומרת אני מגיע ואז ברגע שאני מקבל את הפרטים של הבן אדם, אני רואה שהבן אדם שנמצא שם, שאני צריך לטפל בו, הוא היה בעלים של החברה שאני עבדתי בה, חברת ההייטק הראשונה שעבדתי בה, חברה מאוד גדולה, חברה מאוד מאוד רצינית, והוא גר שני רחובות ממני, מסתבר. ואז במקום לדבר על הסיטואציה הרפואית, התחלנו לחלוק חוויות על אותה חברה מאוד מאוד גדולה, ומה קרה, ומאז שאני הייתי עובד שלו בעצם, אני הייתי עובד בתחתית סולם העובדים, כי הייתי בסך הכל מהנדס מתחיל, ישר מהאוניברסיטה הגעתי אליו, והוא היה הבעלים של החברה, אז זה היה נורא מעניין לטפל ולדבר גם כן זה השתלב ביחד פתאום. יוצא לי לפגוש המון אנשים בזכות איחוד הצלה, בזכות האירועים האלה והמקרים האלה, במיוחד שעושים משמרות, לפעמים אנחנו עושים משמרות, בא לנו לעשות משמרת, לוקחים אמבולנס, תופסים איזושהי נקודה ויושבים ומחכים שחס וחלילה יקרה איזה אירוע, שנוכל לצאת מיידי וגם עם כל הציוד. אז פוגשים המון אנשים, פוגשים דברים שלא נפגוש ביום יום, זאת אומרת, יש אנשים שיכולים לעבור את כל מהלך החיים שלהם בלי להיות בפינות האלה, אבל בגלל איחוד הצלה ובגלל הפעילות הזאת, אז יוצא שאנחנו כן פתאום פוגשים דברים שלא היינו אמורים לפגוש בחיים הרגילים שלנו, וזה מאוד מעניין. תספר לי רגע על הילדים שלך, 5 ילדים, זה לא מעט. בני כמה הם? טוב, נתחיל מלמעלה, יותר קל. אמרי בן 29, הוא סטודנט עדיין, הוא רב סרן במילואים, בפיקוד העורף. בעקבות זה שאני מתעסק עם העניין הזה, הוא עשה קורס חובשים ונהג אמבולנס, הוא עבר אותי כבר, הוא היה במד"א. היום בפיקוד העורף התפקיד שלו זה, הוא מנהל בעצם בתי חולים שדה, ואם יצא לך לראות אתמול טלוויזיה על שחרור החטופות, הוא הבחור הגבוה שעומד שם עם ה-M16 ומכניס את החטופות פנימה. הוא זה כל נושא החטופים עובר בשיבא, עובר דרכו. אז הוא גם כן הלך לעניין הרפואי ולעניין הזה. זה אמרי. מאחריו יש את יובל, יובל היא בת 26, יש את הייטק, גם כן, כשהם היו קטנים היו מגיעים אליי לקיוביקים בעבודה, והיא נורא אהבה את הסביבה ואת האווירה.
היא היום אשת הייטק. אחריה יש את אופיר שהוא בן 23, אופיר בוגר גלי צה"ל, מתעסק עם מדיה, עם תוכן, זאת העבודה שלו, זה גם מה שהוא אוהב לעשות, דברים שקשורים בתקשורת. החדר שלו נראה כמו שלך, בערך עם רמקולים ואוזניות ודברים כאלה. אחריו יש את שי בן 21, השתחרר לא מזמן, הוא היה בביטאון חיל האוויר, היה צלם בביטאון חיל האוויר, צלם צבאי. ו... ואחרי כולם יש את שגיא בן 12 וחצי, ילד בכיתה ז', ילד מקסים. זהו, הוא כבר 1.75 מטר, הוא משפחה של גבוהים, אז הוא... טוב, זה שגיא. יפה, יש לנו שלושה בולים. שלושה, שלושה תאומים עם הילדים שלי. אה, אמ, אז ככה, לסיום, יש לך איזשהו מסר שאתה רוצה להגיד לעולם? אין לי איזה מסר גדול. הדבר היחיד אני חושב שכדאי להגיד זה בגלל בגלל שוב פעם, דברים שקורים סביב איחוד הצלה, סביב אירועים, אירועי חירום, אז יוצא להיות בתוך האירועי חירום האלה, ולפעמים אירועים גדולים ואירועים מתוקשרים. אה, ויצא לי כמה פעמים לראות, אחרי שאני נמצא באירוע ויודע כל מה שקרה באירוע וכל מה שקורה מסביב ומאחורי זה, לשמוע את האירועים האלה בחדשות, בכל מיני מדיות למיניהם, פייסבוק, וואטאבר, וזה כל כך שונה מהמציאות, זה כל כך שונה ממה שקרה. אז מה שתמיד אני אומר זה, תאמינו רק למה שהעיניים שלכם רואות, תבינו רק מה שהידיים שלכם מרגישות, כי כל מה שקורה מסביב זה איזשהו סיפור מפולפל בשביל ליצור איזשהו אייטם, אבל זה לא באמת מה שקורה במציאות, ורק להיות שם, להיות שם. אז בגלל זה גם אני נכנס לכל מיני עולמות כאלה של באמת אני רוצה להיות בנקודות האלה כדי ללמוד אותם דרך העיניים שלי בלבד. משהו שראיתי הרבה פעמים קורה באיחוד הצלה, ולא ידעתי לזה, לא ידעתי את זה לפני שהגעתי לאיחוד הצלה, לא נחשפתי לדברים האלה, רק אחרי זה, כי לפעמים אתה רואה את השמות של החברים שלך מופיעים בכל מיני אייטמים, אבל תכלס האירוע שקרה זה לא מה שמתואר אחרי זה בתקשורת, אז הייתי אומר לכולם, תאמינו למה שהעיניים שלכם רואות, זהו, זאת המציאות. תודה, תודה, גולן. כן?